אהלן חברים, מה נשמע? סליחה, אני קצת מקורר, אני מראש מזהיר אתכם. וגם אני גר ליד בסיס של חיל האוויר, אני לא רוצה להתעסק יותר מדי עם עריכות וכאלה, אז ייתכן שפעם בכמה זמן יפריע לנו מטוס. דיברתי עם אייל, ביום חמישי יש לנו הרי שיעור שבו הוא ילמד אותנו איך לנצל כמו שצריך את ChatGPT כדי לבנות פרומפטים ליצירת תוכן, אבל לא כולנו נמצאים באותה רמה של תפעול בכלל של ChatGPT, ולכן הצעתי לאייל שאני אקליט לכם איזשהו מבוא, או למעשה לא מבוא אלא מדריך הפעלה ל-ChatGPT, וזה מה שאני עושה עכשיו. זה יהיה קצר, זה לא יכיל את כל מה שהראיתי לכולם, כן יכיל כמה אופציות חדשות, כי מה לעשות, מאז שעשיתי הדרכות למי שעשיתי, אז נוסף לפחות פיצ'ר אחד חדש, אבל מי שמרגיש שהוא שולט ב-ChatGPT, אז ההדרכה הזאת היא לא בשבילו. אני מבטיח שאני אעשה הדרכות נפרדות על ChatGPT, תכונות מתקדמות, על כתיבת פרומפטים, על יצירת תוכן, תמונות ושימוש בפיצ'ר שנקרא GPTs, שאני כן אסביר עליו פה היום, אבל אני לא אכנס יותר מדי לעומק. כמו שאמרתי, ההדרכה הזאת היום תכלול איך מתקינים, איך מפעילים את ChatGPT ומגדירים אותו על המחשב שלכם. זה די דומה בטלפון, אם כי יש גרסאות שונות או הבדלים קלים באנדרואיד ובאפל באפליקציות על הפלאפון, אבל מי יקשיב להרצאה הזאת יבין את כל הדברים, אולי פה ושם יהיה איזה כפתור שיהיה במקום אחר. אז בואו נתחיל. אני מקווה שתהנו, אני רק קצת עם מיגרנה, אז אני שוב מתנצל על זה. אני רציתי להקליט לכם את זה כבר בשבת, אבל הייתה לי בעיה עם המיקרופון, ואז הקלטתי את זה אתמול, ושום דבר לא הוקלט, ואני מקווה שעכשיו הכל יהיה בסדר. אז כמו שאמרתי, בואו נתחיל. קודם כל, איך מתקינים ChatGPT? נכנסים לבראוזר שלכם, ולא משנה איזה בראוזר זה. אני כרגע נכנסתי לכרום, אני נכנסתי לאינקוגניטו כי אני כבר רשום, ומקישים בשורת החיפוש שלכם Chat GPT, Enter, הוא ימצא לנו את התוכנה, נבקש ממנו לעשות לנו sign up, פינה ימנית עליונה, הוא יבקש מאיתנו להתחבר או באמצעות חשבון הגוגל שלנו, או באמצעות חשבון מייקרוסופט, או באמצעות חשבון אפל, או שנוכל להכניס לו אימייל וסיסמה לאחר מכן. אני אבחר להתחבר עם חשבון הגוגל שלי, אני פשוט לוחץ על חשבון הגוגל, הוא אכן מבקש ממני אימייל, אני אספק לו את האימייל שלי בשמחה. כי כתבתי באותיות גדולות, מצטער. אני פשוט אבחר מפה. הבא. הוא עכשיו רוצה גם סיסמה.
אני אתן לו סיסמה. ובמקרה שלי יש two-factor authentication, שזה אומר שהגדרתי לו שאני צריך להקיש איזשהו קוד באמצעות, כאילו, שהוא יבקש ממני אישור שאני אאשר כל כניסה באמצעות הטלפון שלי. הטלפון שלי כרגע אצל ימית כדי שהוא לא יפריעו לנו, אבל תאמינו לי שאני אכניס את הסיסמאות, את הסיסמה שלי, אני אלחץ בטלפון על אני מאשר, ואז הוא יתחבר. אין לי יותר מה להראות לכם בשלב הזה. עד כאן זה מאוד פשוט. אני אסגור את החלון הזה של ה-Explorer Incognito, ואכנס לבראוזר הרגיל שלי. יש ל-ChatGPT אפשרות להתקין את התוכנה ישירות על חלונות, גם במכשירי אפל וגם במכשירי אנדרואיד אפשר להתקין את התוכנה. אני לא אראה לכם את זה היום, כי אני פשוט אעבוד דרך הדפדפן, שזה מה שבדרך כלל אני מעדיף לעשות. התוכנה של החלונות קצת מעצבנת אותי לפחות, ולעבוד דרך דפדפן זה הדרך הכי טובה. אז אני אכנס ל-ChatGPT, אני כבר מנוי ב-ChatGPT, ולכן סיסמה שלי כבר מוזנת והכל. ממכם יש סיכוי שהוא יבקש בפעם הראשונה להכניס שוב את חשבון הגוגל שלכם, או את סיסמה והאימייל, במידה והתחברתם עם סיסמה ואימייל ולא עם חשבון גוגל. מי שהתחבר עם חשבון אפל, אז עם חשבון אפל, ומייקרוסופט עם חשבון מייקרוסופט, הכל עובד אותו דבר. וכך נראה החלון של ה-ChatGPT. הוא יכול להיראות גם ככה, כי את הבר הזה שיש פה בצד שמאל, למי שעובד באנגלית ויהיה בצד ימין, למי שעובד בעברית אפשר לסגור ולפתוח על ידי הכפתור הזה שנראה כמו ספר. וזה אזור העבודה המרכזי שלנו, זה התפריט שלנו. פה בעיגול הזה למעלה יש לנו את שם המשתמש שלנו. רגע, אני אעיף מפה איזשהו משהו שלא קשור ל-ChatGPT. סליחה, עמכם הסליחה. יש לי פה תוכנה שאולי אני אסביר עליה בפעם אחרת, שנקראת גרמרלי, שבודקת שגיאות כתיב בעברית ובאנגלית, מסוגלת לתקן, לסכם כל מיני דברים. היא מופעלת זה, אבל זה לא נושא השיעור. אז כמו שאמרתי, זה אזור העבודה המרכזי שלנו. פה יש את התפריט. מפה אנחנו בוחרים מודלים, אנחנו נדבר על זה, וזה המשתמש שלי עם התמונה היפהפייה שלי פה בפנים. אנחנו נתחיל את הטיפה עם הגדרות של התוכנה, כאשר להגדרות נכנסים על ידי לחיצה על התמונה היפהפייה שלכם. הטאב הראשון, כאשר נכנסים להגדרות, זה My Plan, או התוכנית שלי. פה הוא יראה לכם, אם אני אלחץ על זה, הוא יראה על איזה תוכנית אני מנוי. יש 3 תוכניות ב-ChatGPT. תוכנה אחת חינמית, היא מאוד מאוד מוגבלת, היא לא מאפשרת להשתמש בכל המודלים, והיא לא מאפשרת להשתמש בכל התכונות. היא מוגבלת מבחינת מוגבלת מאוד מבחינת כמות העבודה שאתם יכולים לעשות איתה, ומוגבלת בכמות יצירת התמונות, ואי אפשר ליצור בה GPTs מותאמים אישית. התוכנית השנייה היא התוכנית בתשלום, זה עולה $20. אני מאוד ממליץ לשלם את $20 האלה, הם שווים המון. זו התוכנית הסטנדרטית, תוכנית הפרו, והיא מאפשרת להשתמש בכל התכונות מלבד תכונה אחת.
והתכונה הזאת אפשר להשתמש בתוכנית האנטרפרייז, שמיועדת לחברות גדולות, היא עולה $25 אם אני לא טועה, והתכונה הזאת זה האפשרות לעבוד בקבוצה עם מספר משתמשים על אותו חשבון, ChatGPT. כמו שאמרתי, זה רלוונטי לחברות גדולות, לא לנו כמשתמשים פרטיים. ולכן אני ממליץ לבחור בתוכנה שעולה $20 ולעשות את המינוי הזה. הטאב השני זה MyGPTs. כמו שאמרתי, זאת תכונה שלא נמצאת במינוי החינמי. GPTs, בניגוד ל-ChatGPT, זה למעשה אפשרות לאמן את GPT, את התוכנה הגדולה, לשימוש מותאם אישי מיוחד. יש שני סוגים של GPTs. הסוג הראשון הוא סוג מותאם אישית. זה אומר שאני יכול, ושוב, אנחנו נעשה, אם אתם תרצו, אני אעשה שיעור על זה בנפרד, לא היום, אני רק אסביר לכם מה זה. אני יכול ליצור GPT מתואם אישית לחברה שלי, שבו אני אכניס, או לפרויקטים שלי, שבו אני אכניס נתונים על הפרויקטים שלי, דברים שקשורים, קישור לאתר האינטרנט שלי, כדי ש-ChatGPT ידע לעבוד ספציפית ובאופן ממוקד על הדברים שלי. אני למשל, לספרים הארוכים שאני כותב או ליצירות שלי, אני פותח כזה GPT אישי, שבו אני מכניס, הוא מלמד את ChatGPT את הסגנון כתיבה שלי, ועל מה הספר נותן לו את הרעיונות, את התסריט, וככה כשאני נגיד מבקש ממנו לייצר תמונות, אז הוא יודע על מה בדיוק, לאיזה סצנה, על מה אני בדיוק מדבר. יש לי אחד כזה לעסק שלי, שבו הכנסתי לו את סט הצבעים, את הלוגו, את כל הדברים האלה שאני משתמש לעסק שלי, ואלה GPTs מתואמים אישיים. אפשר לעשות אותם אישיים, אפשר לעשות אותם, לאפשר לאחרים להיכנס אליהם, ואפשר לעשות אותם ציבוריים, אם אתם רוצים. זה דורש עוד כמה דברים, אבל לא משנה. ויש ChatGPTs, ואת זה אני כן אראה לכם אחר כך, אבל לא ניכנס לזה לעומק, שהם GPTs ציבוריים, שהם משתמשים אחרים יצרו, או אפילו יוצרי התוכנה עצמה של ChatGPT, והם מיועדים מראש לשימוש למצבים מסוימים. יש ChatGPTs לכתיבת תוכן, ChatGPTs לכתיבת שירים, ChatGPTs לעבודה עם קנווה, ChatGPTs שהם פסיכולוג אישי, ChatGPTs למחירות, לבניית קבוצות כדורגל, לכל מה שכמעט אתם רוצים בעולם. ChatGPTs האלה, הרציניים יותר, או הטובים שבהם, מוזן בהם מידע נוסף ספציפי על נושא מסוים, או תוכנה מסוימת, מדריכי הפעלה, אפילו ספרים שלמים. יש להם קישורים לאתרים נבחרים, למשל, אם זה תוכנה, אז לאתר יצרן התוכנה, או כל מיני דברים כאלה, ותכנתו בהם איזה שהן פעולות שאנחנו יכולים לבצע, או פעולות נפוצות, שכדי להקל ולעשות לנו את השימוש יותר מהיר. שוב, אני אראה לכם דוגמה אחר כך, אנחנו לא נצלול לזה ממש לעומק, אבל אני אראה לכם דוגמה אחר כך, כי זה נושא מאוד מאוד חשוב. ChatGPTs ציבוריים אפשר לעבוד איתם גם בחשבון החינמי, כאמור אי אפשר ליצור ChatGPTs בחשבון החינמי, רק בחשבון הפרו.
Customize ChatGPT, פה אנחנו כן ניכנס לזה לרגע. ב-Customize ChatGPT אתה יכול לספר ל-GPT כל מיני דברים עליך. אתה יכול, אני למשל סיפרתי לו שאני על כיסא גלגלים, סיפרתי לו איזה תרופות אני לוקח, סיפרתי לו שאני בונה עסק למנטורינג, סיפרתי לו שאני מדריך מיינדפולנס, סיפרתי לו איפה אני גר, סיפרתי לו באיזה ארץ אני חי, איזה שפות אני מדבר, ועוד הרבה פרטים שאני רוצה ש-ChatGPT ידע, כדי שהוא ייתן לי תשובות טובות יותר על השאלות שאני שואל אותו. כרגע דרך אגב המסך הזה ריק אצלי, פה אפשר לרשום את כל הדברים שאני רוצה לרשום לו, הוא נותן לכם גם איזושהי הצעות ברגע שתלחצו, והמסך הזה ריק כי אני בדיוק עושה לזה איזשהו עדכון, אבל כעיקרון פה אתם יכולים לכתוב לו כל מיני דברים, שוב הוא מציע פה איזה שהם אפשרויות, מטרות, על איזה נושאים אתה אוהב לדבר, תחביבים, כל הדברים האלה, כמה שזה יהיה יותר מפורט. ChatGPT יכיר אתכם יותר טוב, וידע לענות לכם בצורה יותר טובה על השאלות שלכם, ולהתייחס אליכם כמו שאתם רוצים. אפשר לעשות פה עוד כל מיני דברים, כמו למשל לבקש מ-ChatGPT שיפנה לכם בתור דודי האלוהי, או מישהי ביקשה ממני שהוא יקרא לה דוקטור, ושידבר איתכם בטון ידידותי, שפעם בשעה יזרוק בדיחה לתוך השיחה, או שיהיה טכני ויבשושי ולא יזרוק בדיחות, שיבדוק את הנתונים שהוא נותן פעמיים, שתמיד ייגש לאתרים מסוימים. בקיצור, המון דברים שאתם יכולים לעשות כדי להתאים את ה-ChatGPT לעבודה שלכם ואל מי שאתם באופן כללי. שוב, אני ממליץ להשתמש בזה, למרות שבשלב הזה אני ארצה לתת לכם איזשהו משהו קטן שקשור להבטחת מידע ו-ChatGPT. כל מידע שתזינו ל-ChatGPT נשמר בשרתים של החברה. גם פה, גם בשיחות. אי אפשר למחוק את זה. אני אראה לכם כל מיני אפשרויות למחוק מידע מתוך GPT, שיחות, מידע שהוא אוסף עליכם וכל מיני דברים כאלה. כן, זה יימחק בתוכנה, לא, זה לא יימחק בשרת שלהם. זה לא כל כך קל לשלוף את המידע הזה אחר כך מתוך השרתים שלהם, אבל הוא שם, ומי שבאמת יתאמץ, אבל באמת יתאמץ, יכול. הם גם מאמנים את המערכת על המידע הזה. לכן צריך מאוד להיזהר כשבאים להכניס ל-ChatGPT מידע רגיש. עוד יותר צריך להיזהר אם המידע הזה גם מוגן על ידי איזה שהן תקנות, למשל מידע רפואי מוגדר על ידי תקנות שנקראות היפה, אז אם בא לכם להכניס מידע רפואי שלכם ל-ChatGPT, זה עניינכם. אני דרך אגב מכניס, כי אני לא מחביא שום דבר, ולא אכפת לי שידעו, אבל מידע רפואי של מישהו אחר, במיוחד אם אתם חברה, מוגן על ידי החוק, ויש כנסות מאוד גדולים אם המידע הזה דולף, ולכן תיזהרו עם מה שאתם מכניסים לתוך ChatGPT, נתונים כלכליים, לא יודע, תמונות עירום שלכם. כאילו, כל דבר שאתם לא רוצים שיתגלה ברבים, מקומו לא בתוך ChatGPT, וגם לא בתוכנות אחרות מהסוג הזה. אז שימו לב, תיזהרו, זה בלתי הפיך. מרגע שזה שם, זה שם, וכנראה לעולמי עד. נמשיך. הטאב הבא שלנו זה setting. setting זה הגדרות התוכנה,
ויש לנו פה בעצמו מספר טאבים בתוך זה, ולכל טאב כזה יש מספר הגדרות. אני אעבור רק על מה שחשוב, כי יש פה הרבה שטויות. בג'נרל, מה שחשוב זה סיסטם, זה מראה את הצבע, אם אתם אוהבים לעבוד במסך שחור או במסך לבן. אצלי זה מוגדר לפי ההגדרות של המערכת עצמה. שפה, אצלי זה באוטו-דיטקט, שזה אומר שזה מזהה באיזה שפה אני מקליד, ולפי זה הוא גם יקליד לי את התשובה באותה השפה. ואפשר לבחור פה, אם אתם רוצים, מתוך תפריט הנגלל הזה, שפה ספציפית. מי שנגיד רוצה לעבוד רק בעברית, או רק באנגלית, או רק בסינית, או בקוריאנית, הוא יודע 200 שפות. ארכייב צ'אט שולח את כל השיחות הישנות שלכם לארכייב, שממנו אפשר להחזיר אותם חזרה אחר כך אם רוצים. ארכייב אול שולח את הכל, מערכב את כל השיחות בבת אחת. במנג' אתם יכולים או לשלוח שיחה אחת, או להחזיר שיחות ששלחתם לארכיון. delete all מבטל את כל השיחות הישנות שעשיתם עם ChatGPT, כל הדברים שמבטלים דברים, כן, ב-ChatGPT מוחקים דברים, מופיעים באדום. שימו לב כשאתם רואים משהו אדום. אני מאוד לא ממליץ לעשות delete all, כי יש יתרונות, ושוב אני אסביר לכם על זה כשנגיע לזה, בשמירת השיחות הישנות שלכם. הטאב השני, Personalization. ב-Personalization יש לנו דבר מאוד חשוב. ChatGPT, מעבר לזה שכל המידע שאתם מכניסים נכנס לשרתים של החברה עצמה, ומעבר לזה שבמסך הראשון שהראיתי לכם אפשר להגדיר כל מיני דברים שהוא יודע עליכם, אז ChatGPT מפעיל איזשהו מנגנון, שכל פעם שהוא חושב שיש פרט מעניין עליכם שכדאי לו לזכור, וזה ישפר את העבודה איתכם בעתיד, הוא זוכר אותו ורושם לעצמו את זה. ואז הוא משתמש בזה. את הפיצ'ר הזה מפעילים, אפשר לחבות ולהפעיל מפה. אני ממליץ שוב שזה יהיה מופעל, כן? כי זה משהו שהוא אישי לגביכם. כמו שאמרתי, זה לא משנה אם זה מופעל או מחובה, המידע שאתם נותנים אצל החברה יהיה בכל מקרה, זה רק בשביל העבודה שלכם. אני ממליץ שזה יהיה מופעל, כי זה מאוד מאוד נוח ש-ChatGPT לומד עליכם דברים, עליכם, על העסק שלכם, על השאלות שלכם, על איך אתם מתבטאים, על איזה תשובות אתם אוהבים ואיזה לא, ומה אתם עושים. אז מפה מפעילים את התכונה הזאת. מכאן מוחקים את כל מה שהוא כבר יודע. שוב, זה מוחק רק אצלכם, זה לא מוחק בשרתים של החברה. אבל אם מישהו אחר נגיד עבד על המחשב, ועכשיו הוא פתאום, לא יודע, חושב שאתם ילד בן 5, אז מפה אפשר לתקן את זה. אתם יכולים גם לעשות manage ולהיכנס לזיכרון, לראות מה הוא זוכר עליכם, ולמחוק דברים באופן סלקטיבי, ידני. את זה צריך לנצל גם, אני למשל הגעתי למקסימום הדברים שהוא יכול לזכור, אז הייתי צריך לשנות את זה. ייקח לכם זמן לעשות את זה. במהלך העבודה אתם יכולים להגיד לו לזכור דברים. כאשר אתם כותבים לו משהו בשורת הבקשות או השאלות, אתם יכולים להגיד לו תזכור עליי פרט כזה וכזה, ואז הוא יזכור את זה במכוון ויכניס את זה לתוך הרשימה הזאת שהוא שומר פה. הדבר הבא שיש לנו זה ספיץ'. ChatGPT יודע לדבר, יש לו כל מיני קולות. Hi there, nice to meet you. I'm excited to help you get things done. Let's get started.
משהו כמו 6 או 7 קולות, שבהם הוא יכול להקריא לכם את התשובות שהוא כותב לכם על גבי המסך. יש גם אפשרות ממש לנהל איתו שיחות, זה יותר רלוונטי לגרסה הטלפונית, ששם ממש במקום לכתוב לו דברים, אתם יכולים לנהל איתו שיחות. יש את זה עכשיו גם כמו שאמרתי, סליחה, אני קצת מקורר, גם בגרסה במחשב. אני אשתה משהו, קפה קולד ברו. אני אישית עדיין אוהב להקליד לו בדרך כלל יותר. כשאתם מדברים איתו, הוא דרך אגב גם רושם את זה. דאטה קונטרול, פחות חשוב לנו. מפה אפשר, מהמסך הזה, אפשר להוציא מידע לגבי שיחה שעשיתם כדי לשלוח אותה במייל למישהו אחר או משהו כזה. אפשר להוציא קישור לשיחה מסוימת ולשלוח אותו גם כן במייל, בוואטסאפ, למישהו אחר כדי שאותו בן אדם יוכל לקרוא את מה שהיה בשיחה שלכם. הוא לא יוכל לשנות שם שום דבר או לשאול שאלות נוספות, רק לקרוא, ואפשר למחוק את החשבון שלכם, לא מומלץ. בילדר פרופייל בכלל לא רלוונטי לאף אחד מאיתנו, כי זה למי שרוצה לבנות ממש כל מיני דברים שמחוברים לצ'אט GPT, כמו צ'אט GPT אישיים שיפורסמו ציבוריים שיפורסמו, שדרך אגב אפשר גם לקחת עליהם כסף, יש כאלה שהם בתשלום. מה שכן, אפשר לחבר מפה את ה-GPT שלכם לתוכנות חיצוניות, כמו לטוויטר שלכם, ללינקדאין שלכם, למייל שלכם, ומשם ככה יהיה לו גישה, תוכלו לבקש ממנו לכתוב לכם מיילים, או לקרוא דברים מהלינקדאין שלכם, או כל מיני דברים כאלה. שוב, פחות רלוונטי. אפשר להכניס לפה את הדומיין שלכם, במידה ויש לכם אתר אינטרנט משלכם, ושוב, הוא ידע להיכנס אליו באופן אוטומטי. הקטע הזה, כמו שאמרתי, חשוב למי שרוצה לעשות GPTs בתשלום, כי ככה בודקים שאתם באמת אנשים קיימים ולא בוט שיוצר דברים אוטומטיים. Connected Apps, קצת דומה למסך הקודם, אתם יכולים לחבר מפה את הגוגל דרייב שלכם, את הוואן דרייב שלכם, ואת המייקרוסופט וורק וואן דרייב שלכם, אם יש לכם אחד כזה, כדי ש-GPT יוכל לגשת אליו, להביא קבצים משם, או לשמור קבצים ישר לשם. Security, כמו שאמרתי, הסברתי לכם בהתחלה על המולטי פקטור אותנטיקיישן, שזה אומר שזה שולח לכם הודעה לטלפון כדי לפתוח את התוכנה, מפה מפעילים את זה או מפסיקים את זה. והכפתור הזה זה כפתור שיוציא אתכם החוצה מכל המכשירים שבהם אתם עשיתם לוגין לתוכנה בבת אחת. לדוגמה, אם עובד לכם הטלפון והצ'אט GPT שלכם פתוח שם, זה יוציא אותו, ואז תוכלו אחרי זה לשנות סיסמה, ואותו בן אדם שמחזיק את הטלפון שלכם לא יוכל להיכנס שוב. או אם השארתם את המחשב בעבודה פתוח עם צ'אט GPT, ואתם רוצים לסגור אותו מהבית, מפה אפשר לעשות את הפעולה הזאת. אלה ההגדרות. די פשוט האמת, ואם עבדתי קצת מהר, אז דיברתי קצת מהר, אני רוצה שזה לא יהיה ארוך מדי הוובינר הזה או ההרצאה הזאת. תמיד אפשר לעבור אחורה.
כאמור, רוב הדברים פה לא באמת עקרוניים. אני ממליץ להפעיל את הזיכרון, שזה אחד הדברים החשובים. אני לא זוכר כרגע אם זה בא מופעל או לא, אז תבדקו. וזה פחות או יותר הדבר העיקרי שיש פה. שוב, תראו מה רלוונטי לגביכם. חיבור של קונן ג'ימייל או גוגל דרייב או משהו כזה. אנחנו עכשיו ניגש למשטח העבודה עצמו. משטח העבודה עצמו כולל את המרובע הגדול הזה, שבתוכו כותבים את הבקשות, שאלות, מענות וטענות שלכם. כל דבר שאתם רוצים, כותבים פה, לוחצים, זה מתחיל להבהב פה, הקרסור שוב צד שמאל, כי זה באנגלית. ChatGPT יודע 200 שפות, אני תכף יראה לכם איך עוברים לעברית, זה די פשוט, כמו שאמרתי, אצלי זה במולטי לנגוויג', אז באוטודיטקט, אז הוא מתחיל בעברית, אבל זה לא, מתחיל באנגלית, אבל זה לא אומר שהוא לא מבין עברית, והוא מבין עברית מצוין. ובואו נתחיל. אז בואו נגיד שאני רוצה להקים עסק למנטורים, ושוב, אני לא אעשה את הדברים היום כמו שצריך מבחינת הפרומפטים, ודרך אגב, כל מה שאתם כותבים בשורה הזאת נקרא פרומפט. אנחנו לא בשפה הטכנית, אני לא אגיד איך לכתוב פרומפטים, ואני אעשה דברים היום בצורה מקוצרת, לא מדויקת מהבחינה הזאת. אני רק רוצה שתדעו איך מפעילים את התוכנה. אז אני אגיד לו, ChatGPT יקר, או אוהבים לקרוא לו בקהילה ג'פטו, אתם יכולים לקרוא לו גם משה, אם בא לכם, או אני לא יודע מה. אז אני פונה אליו בשם ג'פטו היקר. הוא יבין, סליחה, אני לא רוצה לכתוב, אני דווקא לא רוצה לכתוב באנגלית, כי אמרתי לכם אפשר גם בעברית. ג'פטו, אני עדיין באנגלית, סורי. ג'פטו היקר, אני לומד מנטורינג, אנא עזור לי לייצר תוכן מתאים. סתם, אני כרגע כתבתי לו איזה שאלה, והוא עונה לי, כמו שראיתם, עם התחלה של תשובה. הוא יכול לענות פה כל מיני דברים, הוא יכתוב את זה, זה יתקדם. אתם יכולים לגלול למטה, למעלה, כדי לראות את התכונה. העיגול הזה פה מסתיר את הכפתור שנמצא, העיגול שלי של הזה, שאני לא יכול להזיז אותו בתוכנה הזאת, מסתיר פה איזשהו כפתור שחור מלמטה, אתם יכולים אפשר לראות את הקצה שלו. אם תלחצו עליו, אז זה גם יפסיק, ויעצור את הפעולה שלו. כשהוא לא עסוק בלייצר איזשהו תשובה או תוכן, הכפתור הזה נראה כמו חץ מצביע כלפי מעלה, והוא למעשה מחליף את כפתור האנטר, דרכו עליו אפשר ללחוץ אחרי שכתבתם פה משהו, כדי להפעיל את התוכנה. אז זה כאמור, פה כאמור אתם כותבים את מה שיש לכם ואת מה שאתם רוצים, לשאול אותו או להגיד לו או לבקש ממנו. אנחנו נשאר רגע עדיין בתוך האזור האפור הזה, או יותר נכון בז', אני לא יודע איזה צבע זה בדיוק, כדי שאני אסביר לכם פה על עוד איזה שני כפתורים. הראשון זה attach file. ChatGPT יודע לקבל קבצים.
קבצי PDF, קבצי וורד, קבצי אקסל, תמונות, הרבה מאוד סוגים של קבצים, לא הכל, אבל הרבה מאוד סוגים של קבצים, ואחרי שהעלינו את הקובץ לתוך המערכת, אפשר גם לבצע עליו פעולות. אפשר להעלות לפה קובץ וורד או PDF של ספר, כן, לא יודע, ספר על דינוזאורים, ואחרי זה לשאול אותו שאלות על מה שכתוב בספר. ChatGPT ידע לקרוא את הספר, לענות לכם על השאלות שיש בספר. אפשר להעלות לפה את מסמכי החברה שלכם. אפשר להעלות לפה דוח אקסל, רווחים והפסדים של החברה שלכם, ולנתח, לבקש מ-ChatGPT שינתח לכם את הנתונים בתוך האקסל הזה, שיעשה הצלבות בין כמה אקסלים, להעלות לפה כמה ספרים, שהוא ישלוף מידע מכל אחד מהם, ויעשה הצלבות לגבי המידע. אפשר להעלות לפה תמונות, ולשאול אותו על מה, על דברים שנמצאים בתמונה, מה זה, איזה דברים שהוא יזהה לכם, דברים שנמצאים בתמונה. אפשר להעלות לפה מצגות, לדעתי גם פאורפוינט, לא ניסיתי אף פעם, אבל לדעתי אפשר, כל מיני טבלאות ודברים אחרים, וכאמור לעבוד איתם. ברגע שהם בפנים, אתה יכול לשאול שאלות לגביהם, לבקש שיסכם לך אותם. אפשר להעלות לפה ספר את התנ"ך, ולבקש ממנו שיסכם את זה, או לשאול אותו על מה עשה משה עם לוחות הברית, או איזושהי שאלה אחרת. זה מאוד מאוד שימושי. הוא חזק מאוד, ChatGPT, בניתוח טבלאות, ובהבנה. אפשר להעלות לפה מסמכים בשפות אחרות. נגיד הוראות של מכשיר שקניתם מסין, והן בסיניות, אתם יכולים לצלם ולהעלות לפה את התמונה, ולשאול אותו מה כתוב שם. אפשר להעלות לפה כתבי יד עתיקים, שמאוד מטושטשים, שאי אפשר לראות מה כתוב, ולבקש ממנו שינסה לקרוא את זה. אפשר להעלות לפה, שוב, הרבה מאוד דברים, את הלוגו של החברה שלכם, ולבקש הערות עליו, או אני לא יודע, כל מיני דברים כאלה. הכפתור השני שנמצא פה, נקרא Search the Web, חפש ברשת, והכפתור הזה הופך את ChatGPT, ברגע שלוחצים עליו, למנוע חיפוש כמו גוגל, או למעשה הרבה יותר טוב מגוגל. למה? כי ברגע שלוחצים עליו, אתם יכולים לבקש ממנו לחפש משהו. לדוגמה, חפש לי מידע על חתולים ג'ינג'ים בישראל. עכשיו הוא ילך לאינטרנט, כן? ויחפש בכל מיני מקומות, ויביא לי תמונות, אתרים ומידע על חתולים בישראל. מה ההבדל בין זה לבין גוגל? כי כשאתם מבקשים מ-ChatGPT לחפש, הוא לא נותן לכם לינקים. הוא למעשה כבר קורא את המידע ומסכם לכם אותו. ומציג לכם אותו. הוא יציג לכם את התמונות, הוא יציג לכם את הסיכומים, הוא יציג לכם את המידע שהוא מוצא, וגם תוכלו לשאול על זה שאלות אחר כך. זה הרבה יותר טוב מגוגל, אתם לא צריכים עכשיו להתחיל להיכנס לכל מיני אתרים ולחפש את המידע בעצמו. עכשיו, לא רק שהוא יחפש לכם את המידע, הוא גם יראה לכם פה, ואם תלחצו על הכפתור הזה, מאיפה הוא לקח את המידע הזה. כן? שזה דבר מאוד חשוב למשהו אחר שאנחנו תכף נדבר עליו, וזה אמינות המידע ש-ChatGPT נותן לכם. אבל פה הנה הוא מראה לי שהוא לקח משהו מהאתר של תנו לחיות לחיות, הוא לקח משהו מישראל היום, הוא לקח משהו מטיים אאוט, וכיוצא בזה מאוד כל מיני אתרים פה. ראיתי גם דרך אגב
שהוא לקח משהו מטיק טוק. וזה תכף יכניס אותנו לנושא באמת הבא של אמינות המידע בצ'אט GPT. אז למעשה הוא הופך להיות מנוע חיפוש, שמסכם לנו את כל המידע. אני כמעט ולא נכנס לגוגל מאז שהדבר הזה יצא. למען האמת אני משתמש בתוכנה אחרת לחיפוש מידע באינטרנט, שנקראת פרפלקסיטי, אבל גם בה אני משתמש פחות מאז שהפיצ'ר הזה יצא. זה פיצ'ר חדש, יש לו בקושי שבועיים לדעתי בתוך צ'אט GPT. עכשיו בלי התייחסות לזה, כמובן שאם נלחוץ פה על התמונה אז הוא יראה לנו אותה בגדול, מאוד פשוט. אתם יכולים, אחרי שהוא נתן לכם תשובה, אתם יכולים ללחוץ פה על הסיכה הזאת והיא תנעץ לכם בראש החיפושים שלכם, ושוב, דברים פחות חשובים מבחינת העבודה. ופה בואו ניכנס רגע לעניין דיוק של המידע בצ'אט GPT, וגם הערות לגבי איך עובדים כדי לקבל תשובות יותר מדויקות, אני אראה לכם בהרצאה אחרת, אחרי שאייל יעשה את ההרצאה שלו. כי כמו שאמרתי, ההרצאה הזאת זה רק לגבי תפעול של התוכנה עצמה. אז הערה לגבי דיוק. ChatGPT הוא משהו שנבנה כדי לענות תמיד על כל השאלות ששאלתם אותו. בשביל זה הוא למד הרבה מאוד מידע שנמצא באינטרנט בכל מיני מקומות. למעשה מרבית האינטרנט. ופה יש אומנם הרבה מאוד ידע, אבל יש גם בעיה בשני הדברים האלה. דבר ראשון, במיוחד לגבי שאלות שהן לא, בוא נגיד, מידע זמין, יכול להיות שהוא יביא את המידע, כן? וזה אני לא מדבר על חיפוש, אני מדבר אם שאלתם אותו בלי החיפוש, בצורה רגילה איזושהי שאלה, כן? אז יכול להיות שהוא יביא את המידע מאיזשהו מקור, שהוא, אני לא יודע, אני כתבתי אתמול שחתולים ג'ינג'ים הם בצבע סגול בטיק טוק, והוא יביא את המידע ויגיד לכם, חתולים ג'ינג'ים הם בצבע סגול. ולכן צריך תמיד לבדוק מידע שChatGPT נתן לכם. אף פעם לא להסתמך על זה ב100%. צריך להתייחס ל-ChatGPT כמו יועץ. ChatGPT זה לא מנוע חיפוש, אלא אם כן משתמשים באופציה הזו. כן? ChatGPT זה יועץ. וכמו שיועץ שלכם, יכול להיות שהמידע שלו בראש לא יהיה נכון, יועץ אנושי, כן? אז גם ChatGPT יכול לטעות. דבר שני, כמו שאמרתי, ChatGPT בנוי לתת לכם תמיד תשובה. הוא לא אוהב להגיד אני לא יודע. ולכן יש סיכוי שאם הוא לא ידע תשובה מסוימת ולא ימצא אותה, אז הוא ימציא משהו. וזה די מצחיק. נתקלתי בדברים כאלה. היום יש אותם פחות ופחות ככל שהתוכנה משתפרת, אבל עדיין אפשר להתקל בהם. שוב, תזכרו לבדוק תמיד ChatGPT מאיפה המקורות שלו, ודרך אגב, גם כשאתם לא עובדים עם פונקציית החיפוש, אפשר לכתוב פה ל-ChatGPT, אפשר להגיד לו, לשאול אותו שאלה, מי זה אייל אברהם לוי, ולהגיד לו, אנא הראה לי את המקורות מהם לקחת את המידע. ואז הוא יראה לי את המקורות שמהם הוא לקח את המידע. הנה, אם אתם רציתם לדעת על אייל כל מיני דברים, שאולי הוא לא סיפר לנו, אז אפשר לקחת את זה. הוא מראה לנו את הסורסים, גם פה, כמו שאמרתי. מאיפה הוא לקח את זה, יוטיוב, ויש לו עוד כל מיני מקומות שמהם הוא לקח את המידע הזה.
זה היה המשטח האפור הזה, שכמו שאמרתי, בו אתם כותבים את השאלות עם שני הכפתורים האלה שמאפשרים לנו להעלות קבצים, או להפוך אותו למנוע חיפוש שמחפש מידע. למעלה יש לנו עוד כמה כפתורים. הכפתור הראשון מאפשר לנו להקריא את התשובה, נלחץ עליו. אייל אברהם לואי הוא מנטור ומאמן אישי, המתמחה בעצמה אישית. והוא פשוט יקריא לנו את התשובה במקום שנצטרך לקרוא אותה. יש לנו אפשרות להעתיק את התשובה הזאת כדי להדביק אותה במקום אחר, מסמך וורד, whatever, איפה שלא תרצו להדביק את זה בתוכנה אחרת כלשהי. יש לנו כפתור אהבתי את התשובה וכפתור לא אהבתי את התשובה. אין שום צורך להשתמש בהם, התוכנה תעבוד מצוין בלעדיהם, אבל יש כן חשיבות להשתמש בהם, כי אתם ככה מלמדים את ChatGPT גם לעבוד יותר טוב, זה פחות חשוב, אבל גם יותר, שוב, מה אתם אוהבים ומה אתם לא אוהבים. ככה הוא לומד עליכם דברים אישיים, הוא לומד מה אתם חושבים נכון, מה אתם לא חושבים נכון, והוא לומד איך להתנהג אליכם, ומהכפתור הזה אפשר להחליף מודלים, אנחנו תכף נדבר על מודלים, ונראה מאיפה עוד אפשר להחליף אותם. כאמור, ואני אזכיר לכם, אפשר להגיד ל-ChatGPT לזכור עליכם דברים, ואני אגיד לו, נגיד, אזכור שאני לומד אצל אייל אברהם לוי ראשון. והוא יגיד תקף שהוא הכניס את זה לזיכרון שלו. או שהוא לא יגיד כי הוא לא חבר. הנה, יפה. memory updated, הוא הכניס את זה לזיכרון, עכשיו הוא ידע את זה. ואמרנו עוד משהו, אמרנו שהוא יודע לדבר ב-200 שפות, אז אני יכול להגיד לו עכשיו, תרגם את התשובה האחרונה לסינית. והנה לכם, אני לומד אצל אייל לוי הראשון בסינית. אני לא יודע איזה סוג של סינית, יש כמה סוגים ואני לא יודע לקרוא אות אחת בסינית, אבל לדוגמה, שוב, אם אתם קיבלתם אתם רוצים לתרגם משהו לאנגלית, זה מעולה, או מאנגלית לעברית, או מסינית לעברית. יצא לי כבר לקנות כמה מכשירי חשמל שההוראות היו בסינית. זה מאוד שימושי, כמו שאמרתי, אפשר לצלם תמונה, לעלות לאותו מפה, ולבקש ממנו, אנא תרגם לי את זה. לפעמים ChatGPT מתחרפן, וכותב לי תשובות באנגלית במקום בעברית, שאני כאמור בדרך כלל כותב לו בעברית, אני אומנם באוטו לנגוויג' אבל בדרך כלל כותב לו בעברית, אפשר לעצור את זה ולבקש ממנו אנא דבר איתי בעברית. או כל שפה אחרת שאתה רוצה, ושהוא יודע לדבר. עוד משהו שאני אראה לכם, לפני שאנחנו נלך לדבר על מודלים וכל מיני דברים כאלה, זה אופציה מעניינת שיש ב-ChatGPT. ChatGPT זה מחולל שפה גדול, הוא יודע להבין שפה כתוצאה מניתוחים סטטיסטיים. זה אומר שהוא יודע לנתח טקסטים, לענות על שאלות, להבין כשפונים אליו. אבל בתוך ChatGPT מוטמעת עוד תוכנה שנקראת דלי 3, שדלי 3 היא מחולל תמונות, משהו שנקרא מחולל תמונות גדול, שיודע לייצר תמונות. דרך אגב, הוא לא מוצא אותם באינטרנט, הוא מייצר אותם מאפס. כל פעם בתהליך שנקרא diffusion, לא חשוב.
אני יכול לבקש מדלי 3, מ-ChatGPT, לצייר לי תמונה, או ליצור לי תמונה, והוא ישתמש בדלי 3 כדי לייצר את התמונה הזאת. אני יכול להגיד לו, היי ג'פטו, אני דרך אגב אוהב להיות חביב אליו, אבל אתם יכולים גם לוותר על התארים הנחמדים ולא להיות נחמדים אליו. כן, אני אגיד שכשאתם מדברים אליו יפה, הוא מבין אתכם יותר טוב. כי התבניות שעליהם הוא אומן, הם פחות של אנשים שמקללים אותו וכאלה. הוא מבין גם את זה, הוא לא נעלב. אז אני אגיד לו, היי ג'פטו, צייר לי חתול. ג'ינג'י. ותוך כמה שניות הוא יפעיל את התוכנה הזאת שמוטמעת בתוכו, שנקראת דלי 3, והוא יצייר לי חתול ג'ינג'י. וואלה, יופי של חתול הוא עשה. אחלה חתול. אני יכול להגדיל את החתול הזה, כן, על ידי זה שאני לוחץ לידו, אני לוחץ עליו, מתחת לחתול מופיע המספר הסידורי של התמונה, ומשהו שנקרא Gen ID, שזה המקור, איזשהו משהו שקשור לתהליך ייצור התמונה. זה דבר, שני הדברים האלה הם חשובים במידה ותרצו להמשיך לעבוד על התמונה הזאת, או לייצר תמונות עקביות פחות או יותר, שזה לא התוכנה המתאימה לזה, אבל אפשר לעשות משהו. שוב, יש לנו פה את התשובה טובה על תשובה לא טובה, להקריא את מה שכתוב כאן, ולהעתיק את זה אם אנחנו רוצים. יש לנו את התמונה של החתול עצמו, החץ הזה למטה ישמור אותה במחשב שלכם, החץ הזה ייתן לכם מידע על הפרומפט, זאת אומרת, מה כתבתי כדי לקבל את התמונה הזאת. עכשיו, ChatGPT לקח את הפרומפט הפשוט שאני כתבתי לצייר חתול ג'ינג'י, והרחיב אותו עבור דלי 3, וכתב לו משהו הרבה יותר משוכלל שדלי 3 מבין. אם הייתי עובד רק עם דלי 3, והייתי מכניס לו פרומפט פשוט של צייר לי חתול, אז כנראה הייתי מקבל תוצאה פחות טובה. היתרון הגדול של לייצר תמונות בתוך ChatGPT, זה שהוא יודע לעשות את זה. שהוא יודע לקחת את הפרומפט הפשוט שלכם, ולהפוך אותו למשהו יותר מתוחכם ושלם עבור מחולל התמונות. מכאן אני אסגור מה-X הזה אני אסגור את התמונה, ויש עוד דבר קטן שאני אראה לכם, שוב, פחות עקרוני לגבינו, אבל שטוב לדעת, יש פה את המכחול הזה, אם אני אלחץ עליו, כן, אני יכול עכשיו לבחור חלקים בתוך החתול, בתוך התמונה, על ידי זה שאני שם את העיגול הזה במקום שאני רוצה. אפשר לכוון את גודל העיגול באמצעות הזחלן הזה שיש פה, הוא יהיה גדול יותר, קטן יותר, כדי לסמן שטחים גדולים או קטנים, כן? ואפשר לאפס את הבחירות שלי על ידי הדבר הזה, להחזיר את הבחירות שהיפסתי על ידי החץ הזה שפונה ימינה. עכשיו, מה כל כך יפה ומה מיוחד בדבר הזה? ברגע שסימנתי משהו, אני יכול לבוא פה לשורה שבה אני כותב שעכשיו עברה להיות מצד ימין למטה, ולהגיד לו עיניים ירוקות. אתם זוכרים? העיניים של החתול היו כחולות. ואני אעשה לו Enter. לדבר הזה דרך אגב קוראים In-Painting. ובתקווה שזה יעבוד, ואני מזהיר אתכם, זה לא תמיד עובד.
לא יודע אם זה יעבוד או לא, יהיה לנו חתול עם עיניים ירוקות. אפשר לשנות ככה פרטים בתמונה, לא תמיד זה יעבוד כמו שאמרתי. בכלל, ChatGPT לפעמים נתקע, ולפעמים עושה כל מיני שטויות כאלה. מה שצריך זה לנסות עוד פעם, לקוות שזה יעבוד. גם כשאתה שואל אותו שאלה, הוא יכול פתאום להיתקע לך באמצע, או כל מיני דברים כאלה, זה קורה. שוב, פחות ופחות ככל שהזמן עובר, והתוכנה משתכללת, אבל זה קורה. אני יכול שוב להוריד את התוכנה אליי למחשב עכשיו, לשמור אותה. הנה לנו, יש לי פה משהו, איזושהי תיקייה שיצרתי, אני עושה save, והוא שמר לי את התמונה. אנחנו נסגור את הבחור הזה, ואנחנו נמשיך. הנה שתי התמונות שעשיתי, אפשר שוב ללחוץ עליהן, לשמור אותם, או לשמור אותם באמצעות הדבר הזה פה, ולעשות להם, לתת להם ציון אם הן טובות או רעות. הסייב הזה האדום שאתם רואים, זה ממשהו אחר, מאיזשהו תוסף שמותקן אצלי, ששומר את התמונות ישירות לפיינטרסט שלי, הוא לא קשור לתוכנה, ל-ChatGPT באופן ישיר. מה עוד אני רוצה להגיד לכם? אני רוצה להסביר לכם עכשיו על המודלים קצת. אז מה זה מודל? מודל זה גרסה. אתם יכולים לחשוב על זה קצת כמו מודל של מכונית. לחברת מכוניות מסוימת, לכל חברת מכוניות מסוימת יש מספר מודלים של מכונית. הם שונים אחד מהשני בכל מיני דברים. בראש ובראשונה בגרסה שלהם, או בחדשנות שלהם, ודבר שני בתכונות שיש להם. רגע, חיל האוויר עושה לנו פה רעש. שנייה. רק אבקש מימית שתיתן קפה לטייס פה, אם הוא עובר לי בסלון, עם ה-F-15. אבל, אוקיי. דווקא הפעם היה רחוק. אז בואו נמשיך. מודלינג, כמו שאמרתי, זה... הנה הם באים שוב. רגע. תסלחו לי. כשאני מספר סיפורים, אני עורך את זה החוצה, היום אין לי כוח. אז ככה, מודלים. כמו מודל של מכונית. עכשיו, הדבר השני, כמו שאמרתי, דבר אחד זה יכול להיות העדכון של התוכנה. חדשה יותר, חדשה פחות, וכמובן ככל שזה חדש יותר, זה יותר חזק ויותר טוב. או מודלים שיש בהם תכונות מסוימות. בפיאט 600 למשל, יש מודל אחר מאשר בדגם המשפחתי של חברת פיאט. יכול להיות מודל עם 2 דלתות ומודל אחד עם 4 דלתות. זה העניין. יש הרבה מודלים ל-ChatGPT, ודרך אגב, שוב, גם לתוכנות אחרות בסגנון הזה. אנחנו נדבר היום על מספר מצומצם מאוד של מודלים, שהם חשובים לנו לעבודה, ואלה 3 מודלים שיש לנו פה. המודל הראשון נקרא ChatGPT 4o, זה לא 0, זה O. שוב ניתן לחיל האוויר לעשות את שלו. ChatGPT 4o זה המודל הסטנדרטי שאיתו אנחנו עובדים כל הזמן, או רוב הזמן. אלא אם כן אנחנו צריכים משהו מיוחד. זה מודל חזק מאוד, והוא מכיל את כל האפשרויות המתקדמות, והוא פתוח גם בגרסה החינמית, גם בגרסה, בטח שבגרסה בתשלום. זה המודל ה-go-to שלנו, או המודל שאנחנו נעבוד איתו בדרך כלל.
כרגע דרך אגב, שאר המודלים אפורים, ואני לא יכול לבחור אותם. למה? כי כבר עשיתי דברים, לדוגמה יצרתי תמונות, שאי אפשר לעשות את זה במודלים אחרים, אז אני לא יכול עכשיו לשנות מודל באמצע, וליצור משהו אחר, כאשר כבר יצרתי משהו שעובר על הכללים, או על האפשרויות של מודלים אחרים שקיימים. דרך אגב, אם לא הייתי מבקש ממנו ליצור חתול, אז כן הייתי יכול להחליף מודלים גם באמצע העבודה, כי לא עשיתי שום דבר אחר שאי אפשר לעשות גם במודלים הנוספים. אז מה אני אעשה? אני אלך פה לתפריט השמאלי שלנו, או הימני לאנגלית, למשל הוא באנגלית, אני אלחץ עליו, וזה למעשה ייצור לי שיחה חדשה. אל תדאגו, כל הדברים שדיברתי איתו נשמרו, ושוב אני אראה לכם עוד מעט איפה, ואפשר לחזור לשיחה הקודמת עם החתול, אבל עכשיו זו שיחה חדשה לגמרי, הוא עדיין זוכר את כל הדברים שסיפרתם לו עליו, על עצמכם, ואמרתם לו לזכור, כל ההגדרות נשמרות, אבל השיחה מתחילה מאפס. כששיחה מתחילה מאפס אני יכול לבחור מודל. כמו שאמרתי, יש לנו את המודל GPT-4o, המודל הסטנדרטי. יש לנו מודל שנקרא O1 Preview, זה מודל יותר חזק ויותר חדש מ-GPT-4. למה לא נעבוד איתו? קודם כל הוא יותר איטי, ב' הוא מוגבל למשהו כמו 30 שימושים בשבוע, גם למשתמשים בתשלום, כן? ודבר שלישי, הוא לא יודע לקבל קבצים, הוא לא יודע לייצר תמונות, הוא חזק מאוד בדברים שבמשימות מורכבות, בשאלות שדורשות היגיון מורכב, בבעיות מתמטיות, פיזיקליות, בתכנות, בדברים מהסוג הזה. לא צריך אותו לדברים הרגילים, הוא לא כל כך יעזור לנו בכתיבת תוכן, לדוגמה. הוא מבצע איזשהו מין תהליך שנקרא TOT, Train of Thought, שבהן הוא כמו בן אדם מפרק את המשימה הגדולה או השאלה הגדולה המסובכת לשאלות קטנות, עונה עליהן ומחבר את התשובה ביחד. כמו שאמרתי, זה מאוד מאוד טוב לשאלות מסובכות, מעלה את הדיוק של התשובות, פחות סיכוי למידע שגוי. המודל הזה גם לא יודע לחפש באינטרנט, אי אפשר להפעיל ממנו את אופציית החיפוש. בקיצור הוא מאוד מוגבל, אלא אם כן יש לכם בעיה שהיא, כמו שאמרתי, בעיה מורכבת, שאז כדאי לעבוד עם המודל הזה. שוב, רוב העבודה, גם שאני עושה, אני לא עושה אותה מכאן. כן עבדתי כמה פעמים על דברים מתמטיים ברמה גבוהה, ואז השתמשתי במודל הזה. כן שאלתי אותו כמה שאלות שרציתי בהן תשובות מפורטות מאוד ומדויקות מאוד. אז זה המודל השני שכדאי להכיר. המודל השלישי שכדאי להכיר זה GPT-4o with Canvas. כשפה מצטרפת לנו עוד תכונה מיוחדת למנוע GPT-4o, שהוא אותו מנוע בדיוק כמו המנוע שיש כאן. אבל למעשה מה שעשו ב-GPT-4o with Canvas זה ניסו לשדך את GPT יחד עם מחולל תמלילים כמו Words. מה זה נותן לנו? ובואו נראה. אני בחרתי את המודל, אתם רואים פה זה השתנה ל-GPT-4o with Canvas. תזכרו, במקרה ונגיד עשיתם חיפוש באינטרנט, זה לא תוכלו לעבור לפה. אתם רואים החיפוש באינטרנט אפור, זה לא זמין בגרסה הזאת של ChatGPT, במודל הזה. אבל מה שאני כן יכול להגיד לו,
אז אני יכול להגיד לו עכשיו, תכנן לי לוח זמנים להפצת תשדירי תדמית שלי במדיה החברתית, כך שלפחות יהיה לי פוסט אחד כל יום. אני רוצה לפרסם בפייסבוק, אינסטגרם וטיק טוק ויוטיוב. דרך אגב, ChatGPT מתמודד היטב עם שגיאות כתיב, לי יש הרבה כאלה, אז זה. ואני אגיד לו גם עכשיו, צור לי נושאים, וכמו שאמרתי, לא ככה כותבים את זה, אני כרגע רק נותן דוגמה בשביל להראות לכם איך זה עובד, זה לא ככה כותבים פרומפט, זה לא פרומפט נכון ומדויק, צור לי נושאים לפוסט בכל יום, ופזר אותם כך שאני נגיד 40% יהיו בפייסבוק, והשאר שווה בשווה. חלק לי את זה ללוח שבועי בימים א' עד ו'. צור לי נושאים לחודש. סתם כתבתי פה פרומפט שבאמת הוא לא פרומפט טוב, אני לא הולך לבנות על יופי. שכחתי להגיד לו, אופס, רגע, עשיתי משהו שלא קשור, אז שנייה. צור לי קנבס. עכשיו שאמרתי לו ליצור לי קנבס, אז מה שקורה זה לוח עבודה רגיל שלנו עבר לפה, כן, לצד שמאל, ופה נפתח לנו משהו שהוא למעשה כמו מסמך. הוא יותר מעוצב מהתשובות הרגילות שבהם ChatGPT כותב בדרך כלל. כמו שאתם רואים, יש כותרות בשחור, יום ראשון, יום שני, יום רביעי, כל מיני דברים כאלה בצורה מעוצבת יותר. אפשר להעתיק את זה, ואפשר גם פה לסמן טקסט ולשנות לו את כמו מעבד תמלילים, לשנות את הפונט, את הצורה של הפונט. אפשר לסמן לו פסקה. לדוגמה, אני אסמן לו את זה, ולשאול אותו שאלה ספציפית על אותו דבר. אני יכול לשאול אותו, נגיד, מה זה יוטיוב? והוא יענה לי על השאלה הזאת, הוא עונה את זה כאן למטה. על הדבר הזה, אני יכול לבקש ממנו לשנות את זה. להגיד לו, לסמן את זה. ולהגיד לו, סליחה שזה, סימונים בעברית ובאנגלית, לסמן את זה ולהגיד לו ask GPT, שנה את זה ליום שלישי.
והוא ישנה את זה ליום שלישי. וככה שוב יש, אני לא יכול להראות לכם, אבל יש פה איזה שהם עוד כמה אופציות שמתחבאות פה למטה מאחורי העיגול, אבל את הכל אפשר לעשות פה גם מלמעלה, אבל אז זה נמצא שם. דרך אגב, זה השם שהוא נתן לזה, מפה אפשר לסגור את הקנבס, לחזור אחורה, לחזור קדימה, להעתיק אותו, שהוא ימשיך וייצור אותו ויסמן דברים. אתם רואים, הוא סימן לי ברגע שביקשתי ממנו ליצור מחדש, להעביר את זה ליום שלישי, הוא רשם לי, מחק לי את היום שני וסימן את זה באדום, ורשם את התיקון בירוק. ככה אפשר להמשיך ולערוך את התשובה של ChatGPT, שזה מצוין, כי קיבלתם תשובה, אתם רוצים להוסיף דברים, במיוחד אם אתם בונים לוח זמנים, מכתב, תוכנית, כל מיני דברים כאלה, מאוד נוח ומאוד יעיל לעבוד עם קנבס, כי אפשר לעשות שינויים בתשובה עצמה, לא צריך לבקש ממנו כל פעם לכתוב את כל התשובה בעצמכם. אתם יכולים להמשיך לכתוב לו גם דברים פה למטה, בשורת הזה, לבקש ממנו ליצור עוד חלקים, עוד דברים. זה כלי נפלא, אני עובד עם זה הרבה, מאוד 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 נחמד. תהנו, כאילו, תשתוללו. אפשר לבקש ממנו דרך גם ליצור פה תמונות, לשבץ אותם כמו שיצרנו קודם, וכמו שאמרתי, זה משהו גם כן יחסית חדש, ונחמד מאוד. זה המודל שנקרא ChatGPT 4o עם Canvas. עכשיו הוא לא ייתן לי לחזור חזרה ל-ChatGPT רגיל, למה? כי יש Canvas פתוח. הוא כבר יצר Canvas, אז אי אפשר לחזור למודל אחר שאין בו Canvas. גם אם אני אסגור את זה, הוא לא ייתן לי לעבור למודל אחר, כי במודל הזה כבר יש Canvas. אני אלך ואצור שוב שיחה חדשה, כדי שאני אוכל להראות לכם את הדברים האחרים. יש פה עוד מודלים, O1 מיני הוא מודל מאוד מהיר אבל פחות מדויק, ומודלים, אם תלחצו פה יהיו עוד מודלים, והם מודלים יותר ישנים. אין שום סיבה להשתמש בשבילנו לפחות, לא ב-O1 מיני ולא בגרסאות ישנות. דרך אגב, O1 מיני הוא גם כן מודל כמו O1 Preview, שמשתמש בדבר הזה שנקרא Train of Thought, TOT. פה גמרנו את ההסבר על המודלים, ונשאר לנו יחסית מעט מאוד, אנחנו די קרובים לסוף כבר. נשאר לנו שורת מצב הזאת, או התפריט הזה שנמצא בצד שמאל. שוב, יכול להיות שאצל אנשים שיבחרו עברית, גרסה עברית של ChatGPT, הוא יהיה בצד ימין. כאמור, אמרתי שפותחים וסוגרים את זה באמצעות הספר הזה. אפשר ליצור גם שיחה חדשה על ידי לחיצה פה, אם התחלנו שיחה, לייצר שיחה חדשה. כמו שאמרתי, כמו שלחצתי פה על ה-ChatGPT קודם, אפשר, הכפתור הזה עושה אותו הדבר, סוגר את השיחה הקודמת שהייתה לנו ומייצר שיחה חדשה. אפשר לחפש צ'אטים, ChatGPTs כאלה, כמו שדיברנו עליהם קודם, באמצעות הזכוכית מגדלת הזאת. רושמים פה את מה אתה מחפש, והוא ימצא לכם את סליחה, זה לא לחפש ChatGPTs, זה לחפש בהיסטוריה של הצ'אטים שלכם, כל מיני דברים שיחות שהיה לכם קודם, וסגרתם אותם. אתם יכולים לחפש באמצעות לכתוב פה את השם, ואז הוא ימצא אותם, ואז תוכלו להמשיך להשתמש להם. לדוגמה, אני ילך לפה, הנה אתם רואים הדברים שעבדתי עליהם היום, אני יכול ללכת לכם להכוונה במנטורינג אישי,
שזה השיחה שהייתה קודם, שביקשתי בה, שהוא יצייר חתול ופרטים על אייל, ועכשיו אני יכול, ברגע שלחצתי עליה, אני יכול להמשיך ולעבוד איתה. לשאול שאלות נוספות, ולא משנה גם אם זה היה לפני חצי שנה, כן? אני יכול להמשיך ולעבוד על אותו הדבר. ופה אנחנו נקפוץ רגע על כמה דברים שנמצאים פה בצד, ואני אראה לכם עוד משהו שקשור לזה. בחלק התחתון, הכי תחתון, אם אתם גוללים, חוץ מזה, כן? אם אתם גוללים למטה, אתם מוצאים את היסטוריית השיחות שלכם. כל מה שלא העברתם לארכיון, כן? או מחקתם. עכשיו, פה נכנס דבר מאוד מאוד חשוב, וזה מתן שמות. דרך אגב, זה מחולק לפי מה שהיה היום, מה שהיה אתמול, 7 ימים, זה מאוד לא מעודכן, לא מראה הרבה דברים, אני 7 ימים עושה הרבה יותר מזה, ו30 יום אחורה, וככה לפי חודשים, שנים ו-whatever. כאשר ברגע שעשיתם איזושהי שיחה, ChatGPT רושם אותה פה, כן? ואחרי זה גם מזיז אותה כמובן מהיום לאתמול וכאילו, ולפי הזמן שעובר, והוא יוצר לה שם. עכשיו השם הזה יהיה משהו ש-ChatGPT בחר, כנראה לפי השאלה ששאלתם או איך שבא לו. מאוד קשה לזכור את זה ככה, במיוחד אם זה שיחות שאתם רוצים לשמור ולחזור עליהן בעתיד, בין אם בגלל שאתם רוצים לקרוא אותם או להמשיך לעבוד עליהם, או כל דבר אחר, להיזכר בהם. ולכן יש פה 3 נקודות, אם לוחצים עליהם, נפתחות האופציות האלה. פין, ברגע שתלחצו פין, הוא ישמור את השיחה הזאת תמיד עליונה ברשימה. ככה שתוכלו לראות אותה, אם זה משהו שאתם עובדים עליו הרבה, תשמרו את זה בפין, והיא תמיד תופיע פה למעלה. אקספורט זה יוציא את זה לקובץ חיצוני, שתוכלו, או יותר נכון, ייצר לינק, שתוכלו לתת למישהו אחר, כדי שיוכל לצפות בשיחה הזאת. כאמור, הוא לא יכול לשנות שום דבר, הוא רק יכול לקרוא את זה אם תשלחו לו את הלינק הזה אחר כך בוואטסאפ. share גם כן מאפשר לכם את זה, פה זה מייצא את זה לקובץ, פה זה ייתן לכם באמת לינק, ייצא את זה שתוכלו לשלוח למישהו אחר. בשני המקרים האלה, rename, שזה הדבר הכי חשוב, תלחצו פה, הוא יאפשר לכם לשנות את השם של השיחה הזאת, ואני ארשום פה נגיד שיחת הדגמה בהרצאה לקורס של אייל. אני לוחץ Enter, ועכשיו אני יודע מה זה הדבר הזה. כן? מה השיחה הזאת. ארכייב, ישלח אותו לארכיון, ואז זה לא יופיע פה. כן אפשר יהיה להיכנס דרך פונקציית הארכיון שיראינו שהיא נמצאת כאן. delete, ימחק את השיחה. הוא ישאל אותך האם אתה רוצה לבטל, ואופה, מחקנו את זה. לוקח לו זמן, מחקנו את זה. זהו. אין, השיחה הזאת עכשיו לא קיימת. שוב, אני לא אוכל לראות יותר שום דבר לגבי השיחה הזאת, גם לא מישהו ששלחתי לו לינק על זה. כל המידע ששאלתי, כל השאלות, מופיעים בשרת של החברה. אז אל תחשבו שבאמת עשינו פה משהו מיוחד. עכשיו, אחרי שראינו את העסק הזה, יש לי עוד דבר אחד להראות לכם, וזה, כמו שאמרתי, למעשה עוד 2 דברים נשארו לנו. אחד מאוד פשוט, זה טיפה קצת יותר מסובך, אז תהיו רגע בקשב.
זה האפשרות הזאת, מה שאתם רואים פה, אלה GPTs מיוחדים, שדיברנו עליהם קודם בהתחלה, שמשתמשים או מיועדים, משתמשים חיצוניים, יצרו אותם, ואני בחרתי להשתמש בהם. לכם לא יופיע פה כרגע כלום, כי אתם עוד לא בחרתם שום דבר. מה שכן יופיע לכם זה Explore GPTs. ברגע שתלחצו על Explore GPTs, ייפתח מסך שנראה ככה. Create, מאפשר לך ליצור GPTs אישיים שלך, כמו שאמרתי, רק למנויים בתשלום, ואני לא אלמד לעשות את זה היום. My GPTs, מעביר אותך ל-GPTs האישיים שאתה יצרת עבורך, או ציבוריים, כמו שאמרתי, אפשר גם למכור אותם בכסף. ואלה מה שאתה יצרתם, אבל מה שחשוב לכם כרגע, זה אם נגלול פה למטה, כל ה-GPTים האלה. עכשיו, כל הדברים האלה שאתם רואים פה, ועוד אלפים רבים, זה דברים שמישהו כבר תכנת, דאג לעשות הכל, בשבילנו. דאג להכניס פה את כל המידע הרלוונטי, דאג ליצור פה כל מיני שאלות מנחות, דאג לקשר את זה לאתרי אינטרנטים שונים וכדומה. במסך הזה אנחנו רואים את המומלצים ביותר שבחרו לנו החבר'ה של ChatGPT בכמה נושאים. יש פה כאלה שהם בתשלום, שמשלמים להם כסף על פרסום שלהם, features, trending, דברים שהם אופנתיים, דברים שנכתבו על ידי החבר'ה ב-ChatGPT עצמם, והנה פה אנחנו מתחילים לעבור לפי נושאים, דברים שקשורים לכתיבה, דברים שקשורים, סליחה, עוד קפה. דברים שקשורים לפרודקטיביטי, לעבודה, דברים שקשורים לחיפוש ואנליסטיקה, דברים שקשורים לחינוך, דברים שקשורים לאיכות חיים, לתכנות, ויש עוד נושאים. כל אחת מהרשימות האלה, כמו שאמרתי, זה רשימות של המומלצים, ואם לוחצים פה see more הוא יראה לכם עוד. גם למעלה יש פה את הקטגוריות שאפשר לבחור בהן. אבל בשורת החיפוש אפשר לבצע חיפוש, וכמו שאמרתי, יש אלפים, לא רק את הכמה עשרות הנבחרים האלה. ופה אני יכול לחפש כל דבר שבא לי בעולם. אם אני רוצה, נגיד, לא יודע, לחפש עכשיו ChatGPTs שמלמדים אותי, משפרים לי את כישורי הברידג' שלי. אז אני אכתוב פה ברידג' ואלחץ Enter, ואבקש ממנו לחפש. בכוונה כתבתי בעברית. למה הוא לא קיבל את ה... הוא אומר לי, הוא כרגע לא מראה לי כלום, למה? כי זה כן, ועשיתי את זה בכוונה בעברית, כמו שאמרתי, כי זה כן תלוי שפה. אם תכתבו פה בעברית, הוא ייתן לכם GPTs, רק GPTs שהשם שלהם הוא בעברית. אם אני ארצה ברידג' אחרים, נגיד בעברית, אני אצטרך לכתוב לו ברידג' בעברית. מאחר ואני דיסלקט ולא יודע איך כותבים ברידג' באנגלית, אני יכול דרך אגב לשאול את ChatGPT, אבל צריך לחזור למסך הקודם, אז אני לא אעשה את זה. אז נגיד אני כן יחפש משהו שקשור בנושא אחר שמעניין אותי, וזה מנטורינג. שאת זה אני כן יודע לכתוב.
אני חושב שאני יודע לכתוב. כן. ואז הוא נותן לי, מתחיל לתת לי רשימה, כמו שאתם רואים, של רשימה די ארוכה, אני יכול ללחוץ פה C more, והוא ייתן לי עוד ועוד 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 ועוד, דברים שקשורים, ChatGPT שמישהו כבר תכנת, שקשורים למנטורינג, ושמישהו כבר הכניס אליהם מידע, ובנה בהם, כמו שאמרתי, שאלות, וכל מיני דברים כאלה, שקשורים למנטורינג, או שעוזרים למנטורינג בעבודה שלהם. פה אפשר לראות לדוגמה סטארט-אפ מנטורינג, Y מנטורינג, שאני לא יודע מה זה, Math מנטורינג, הוראת מנטורינג במתמטיקה, קרייר מנטורינג, קריירה, מנטורינג, מג'ורה, קונטיניו פרסונל, לא יודע מה זה, מנטורינג לעובדים, ויש המון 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 כאלה, בכל מיני נושאים, בחלק גדול מהנושאים יש אפילו יותר מאחד, יכולים להיות גם בנושאים מאוד מאוד פופולריים, כמו נגיד כתיבת תוכן, יכולים להיות גם מאות. אז איך אנחנו מתקדמים? נגיד שאני החלטתי שזה מעניין אותי, סטארט-אפ מנטורינג, עברתי על הרשימה פה, זה נראה לי מעניין, כן? אני אלחץ עליו, וכשאני אלחץ עליו אני אראה, או לפחות פוטנציאלית אני אראה 3 דברים, במקרה הזה רק 2 מהם אנחנו רואים, אני אראה פה את מספר השיחות, או הפעולות שבוצעו מול ה-ChatGPT הזה, את התחום שבו הוא מתעסק, את הקטגוריה, וייתכן שאני אראה פה גם ציון. במקרה הזה אין ציון, הוא לא קיבל, כנראה שלא השתמשו בו, הוא לא השתמשו בו מתאים מספיק, כי כמו שאתם רואים, קצת יותר מ-20 פעולות זה די מעט, יש כאלה שיש להם 100,000 פעולות, כן? אלה בדרך כלל גם יקבלו ציון, האחד הזה לא קיבל ציון. מה זה טוב לנו? זה טוב לנו בשביל לדעת, לבחור, בין, אם יש לנו 100 כאלה על כתיבת תוכן, כן, אז איך נבחר באיזה מהם להשתמש, כן? אחד הדרכים הטובות לבחור באיזה מהם להשתמש, זה לראות איזה ציון הוא קיבל, הציונים הם עד 5, מ-0 עד 5, ולראות כמה פעולות נעשו איתו, ככל שנעשו יותר פעולות ויש לו ציון יותר גבוה, נדע שהוא יותר טוב. אם נלחץ פה על Start Chat, אנחנו נתחיל לעבוד מול ה-GPT מותאם האישי הזה, GPTs. לפני זה רק אנחנו עוברים פה ל3 נקודות שנמצאות למעלה, לחיצה עליהם, ואם אני אלחץ על זה Keep in a Sidebar, אז הוא יוסיף אותו פה לרשימה שלי, כדי שאני לא אצטרך לחפש אותו כל פעם מחדש, והוא יופיע פשוט בצד, אני אוכל לגשת אליו בקלות, ואני יכול לעשות קופי לינק כדי לשלוח אותו למישהו אחר, אם החלטתי שזה נחמד, וכדאי שעוד מישהו יכיר את הדבר הזה, רוצה לשלוח לו את זה בוואטסאפ, או במשהו אחר, במייל. כמו שאמרתי, נלחץ עליו, אני כרגע לא רוצה את האחד הזה לעבוד עליו באופן קבוע, אז אני לא אלחץ עליו Keep in Sidebar. דרך אגב, אם הייתי לוחץ Keep, אני יכול אחרי זה, והייתי בוחר בו פעם, אני יכול לעשות Unkeep, Hide from Sidebar, כדי שהוא לא יופיע לי שם, כי זה מעצבן, אם יש יותר מדי, גם כך, יש לי יותר מדי. מתחת דרך אגב, אני אראה 4 שאלות, אפשר לעשות עד 4 שאלות בכל, או 4 הוראות מוכנות מראש, בכל GPT מתואם אישי כזה, שיחסכו לנו עבודה, כי זה הדברים שהם לדעת מחבר המתכנת של ה-ChatGPT הזה, הם הדברים הכי נפוצים, how can I improve my startup business, זה עוסק כאמור במנטורינג לסטארט-אפס, האחד הזה. אז יש פה דברים שצריכים או מאוד משתמשים בהם
בסטארט-אפס. הוא גם מראה לכם שהוא מחובר לדלי 3, שהוא מחובר כמו שלדלי 3, דלי 3 מייצר תמונות, יש אפשרות גם לחבר משהו שיוצר קוד ואפשרות לניתוח מידע מתקדם, זה מחובר גם לזה, וזה גם מסוגל לעשות חיפוש באינטרנט. כל התכונות האלה אפשר להשבית או להפעיל כשאתה בונה GPT. מראה לכם גם קצת מידע על המחבר, רייטינג כאמור אם יש ציון, ומה הוא עוד הכין, איזה עוד GPTs יש לו. כאמור, נלחץ Start Chat, והוא יכניס אותנו לתוך ה-Chat GPT, יש פה את התמונה מלמעלה, סטארט-אפ מנטורינג, וכמו שאמרתי, יש שאלות או הוראות מותאמות אישית עד 4, אנחנו נראה אותם פה, לחיצה עליהם, והוא פשוט יפעיל אותם. כאשר, גם אם זה כתוב בעברית או בסינית או לא משנה מה, הוא עדיין יכול לעבוד בעברית. אתה יכול להגיד לו, תרגם, אני באנגלית בעצמי, תרגם לי את המסך לעברית, והוא כותב בעברית בלי שום בעיה את כל מה שהוא כתב פה, כל מה שיש בצ'אט הזה, בצ'אט המותאם האישי הזה, כל מה שאתם רואים, הוא כותב עכשיו בעברית. ואפשר לעבוד איתו בעברית, גם אם זה היה בסינית אין שום בעיה, הכל טוב ויפה, זה עובד בכל שפה שאתם רק רוצים. תזכרו רק שהחיפוש הוא לפי השפה שבה השם הזה היה, ואם החיפוש ה-Chat GPTs, ואם אתם רוצים למצוא משהו, אז תצטרכו לחפש אותו בעברית. דרך אגב, יש פה באמת כל נושא שאתם רק רוצים, בין אם אתם מוכרים מוצרים לסלוני יופי או מספרות, או מטפלים בכאב, או עובדים עם ילדים, או כותבים סיפורים, או לומדים מנטורינג, או מתעסקים בריפוי קוונטי. באמת, לא בדקתי לגבי ריפוי קוונטי אישית, אבל בינתיים עוד לא היה נושא שבו חיפשתי כמה דברים די הזויים, שאין בו, לא היה בו משהו כזה. הדבר היחידי שאולי לא תמצאו, זה נושאים ש-ChatGPT מסרב להתעסק בהם, נושאים כמו אלימות, אלכוהול, מיניות, פגיעה בילדים, כל מיני דברים כאלה. זה נושאים שהם נגד כללי הקהילה של ChatGPT, כמו בפייסבוק, וייתכן שעל חלק מהדברים האלה הוא יסרב לדבר, ולכן גם לא יהיה לנו GPTs על זה. דרך אגב, במקרה כזה הוא יגיד לכם, גם אם שאלתם שאלה שהיא קשורה לזה, אני לא רוצה לשאול, כי אם אתה שואל יותר מדי כאלה, הוא גם יחסום אתכם בסוף, אז אני לא רוצה לשאול כזאת שאלה, אבל אם שאלו שאלה כזאת, הוא יגיד לכם, אתם פגעתם בכללי הקהילה שלי, או אם תבקשו לייצר תמונה כזאת, או משהו כזה, אז תיזהרו אם תעשו את זה הרבה פעמים, הוא יחסום לכם את החשבון. לפעמים הוא עושה את זה סתם, אתה לא מבין למה, איזה מין, מה פתאום פגעת בציפורי נפשו. הוא כבר נתן לי כמה פעמים הרצאות על זה שאני לא מתנהג יפה, כי עשיתי סרט על שדים ומלאכים, ווואלה, שדים הם קצת בעייתיים. לחיצה פה, ונחזור לשיחה הרגילה שלנו, ויצאנו מתוך ה-Chat GPT. יש עוד כמה דברים שלא עברנו, דברים קטנים, כמו אפשרויות להפעיל את הגלישה באינטרנט, וכל מיני דברים כאלה. זה בא מופעל, אני לא חושב שתרצו לנתק את זה.
כמו שאמרתי, שום דבר מזה לא קשור לאם המידע שלכם יישמר או לא יישמר, הוא בכל מקרה יישמר אצלהם, אז אין שום סיבה לנתק לו את החיבור לאינטרנט. ודרך אגב, אני לא מדבר על החיבור של המחשב, אלא רק את האפשרות של התוכנה עצמה לגלוש באינטרנט, לבצע חיפושים ודברים כאלה, אז אני לא מראה לכם כרגע איך מנתקים את זה. יש פה אפשרות לעבוד בצוות, אני גם לא אכנס לתוך זה, ויש אז נשאר רק עוד דבר אחד קטן להראות לכם, ובזה אנחנו מסיימים, וזה הדברים האלה פה למטה, הטאבים האלה, וזה דברים, פעולות מרכזיות, זה גם משהו חדש יחסית, שהצוות של ChatGPT החליט להכניס לפה, וזה גם לומד ממכם, ממה שאתם עושים, הדברים הפופולריים ביותר, כדי לחסוך לכם זמן ועבודה, ולא לשאול אותו כל פעם מחדש. כל מה שמופיע פה אפשר לעשות בשאלות רגילות, אבל פה הוא פשוט נותן לכם קיצורי דרך. הדברים שאני עושה יחסית הרבה, כמו שאתם רואים, זה לקבל עצות, ליצור תמונות, לסכם טקסט. יש לו גם surprise me, שבו הוא ייתן לכם משהו בהפתעה, בלי לשאול אתכם, עזרה בכתיבה, לנתח דאטה, לנתח תמונות, ליצור תוכניות. כאמור, אלה קיצורי דרך, שברגע שאני אלחץ עליהם, הוא פשוט כבר ישר יכתוב לי, במקום שאני אכתוב לו צור לי תמונה, הוא כבר כתב לי create an image. אז זה לא דבר חשוב. דרך אגב, פה עכשיו הוא נותן לי עוד, נותן לי כמה אפשרויות לבחור ביניהם. למצגת של חתול, של חיית בית, כי כמו שהוא יודע שביקשתי ממנו כמה פעמים חתול, מתוך אתר אינטרנט ודברים מהסוג הזה. כאמור, וזה אולי משהו שבו אני אסיים את העניין, אפשר להגיד ל-ChatGPT כשהוא מחפש מידע, או אם אתם רוצים משהו מאתר אינטרנט מסוים, אז אני יכול לכתוב לו פה את האתר של, ייכנס לאתר המידע של אייל אברהם לוי הראשון, והראה לי אילו קורסים יש שם. אז עכשיו הוא ילך לאתר של אייל אברהם לוי, הנה הוא מצא אותו, והוא מראה לי איזה קורסים יש באתר הזה. אתם יכולים לתת לו URL, זאת אומרת כתובת אינטרנט, או לבקש ממנו לחפש מידע באתר ספציפי, ואז הוא הולך לאתר הזה, ומחפש באתר הזה. הוא אפילו הביא פה את התמונה הקטנה הזאת של זה. אם אני לוחץ פה, הוא יגיע אל תוך האתר של אייל. כמו שאמרתי, תענוג. טוב, אני מקווה שנהנתם, אני מקווה שתנצלו את זה, בין אם תראו את זה עד יום חמישי, וזה יעזור לכם לראות את להיות בשיעור של אייל יותר נוחים עם העבודה עם ChatGPT, ובין אם תראו את זה אחר כך, או מתישהו אחר. אני אעלה את זה ליוטיוב, תוכלו להסתכל מתי שאתם רק רוצים. וזהו, שיהיה לכם ערב נפלא. אני גם מקווה שהפעם זה יקליט, ושוב אני מתנצל על זה שהקול שלי קצת צרוד היום, אני משתעל, ועל המטוסים של חיל האוויר. שיהיה לכם ערב נפלא, ואהבה לכולם. אתם יודעים שאני אוהב אתכם מאוד, וזהו, יאללה, אז ביי.